חנוכה שמח, ברוכים הבאים לשידור החוזר של העמיתים הולכים לעזאזל. יישר כוח על השידור החוזר. הקודם היה בסוכות, עכשיו אנחנו חוזרים על זה בחנוכה, וזה חלק מהסדרה של מעלות ומורדות במדבר יהודה, שאנחנו כבר עושים אותה כעשר שנים עם המון המון טיולים. מה מקור השם? אנחנו נגיע לזה, כל דבר בעיתו. ובכן, אנחנו נמצאים בתוך בקעת אורקניה. בקעת אורקניה, צפון דרום, צפון מדבר יהודה, והרכס שמאחוריכם, מאחוריו נמצא מצוק העתקים וים המלח. בכיוון הזה, בכיוון שמאחוריי, אנחנו קודם כל רואים את הביקה, רואים את החמוקיים, את האזורים הקרטוניים, הרכים, ומעליהם את הרכס של קמר מר סבא מונטר. הקמר הולך לכיוון מצפה יריחו, אנחנו נעלה עליו. הביקה שלנו היא בגובה 0, גובה פני הים, ובקמר יש לנו את ההר הגבוה ביותר במדבר יהודה, הר מונטר, שהוא 500 וקצת מטרים, זאת אומרת אנחנו הולכים לטפס 500 ומשהו מטרים. עכשיו, כדי לעשות את הדרך קלה, אני כמובן לא בחרתי בשבילים ובמעלות, אני בחרתי בוודיות המצוקים קצת, לא רציני. אז בואו נבין איפה אנחנו הולכים לעלות. אתם רואים את הצור, כל ה... חום שחום שמה, אז לא שמה, תיקחו שמאלה, ואנחנו רואים ואדי שעולה. יש שביל. חנה, לא בשביל. אנחנו עולים בוואדי הזה שנקרא ואדי חשנה, ואנחנו נגיע לקו הרכס פחות או יותר מתחתיו, לא לרכסים הבולטים, אלא מתחת עוברת מדרגת צור. אנחנו עולים מהקרטון דרך הגיר שמתחת, הגיר, הסרע הגירני והדולומית שמתחתנו, שם מתחתרים הוודיות, עולים למעלה למדרגה של, לשכבה של צור משעש, לשכבה של משעש, ושם אנחנו נלך פחות או יותר על מין מדפון כזה לאורך קילומטראז' קטן עד שנטפס אל המונטר, שהוא גם כן גבעה של צור בכיוון ההוא. משם אנחנו נרד. לא רואים את הרכס שלו עכשיו. לא, אי אפשר לראות עכשיו את המונטר, הוא מתחבא בין בתוך השטח. ממנו אנחנו נרד בוואדי שלדעתי אנחנו רואים אותו שם, הוא יורד לכאן בצד השני של הרכס הזה. מצד אורקניה רואים? לא, מצודת אורקניה הרבה יותר דרומה. אנחנו נרד בנחל קומראן, הוא נמצא 2 קילומטר מדרום לנו פה. אוקיי, אנחנו נרד בנחל קומראן, אנחנו נפגוש מנזר לאורה של ירמיהו, נלמד היום, נראה הרבה דברים מעניינים, הן בארכיאולוגיה, הן בהיסטוריה. מילה אחת, לפני שאנחנו עוזבים את בקעת אורקניה. נכון, עכשיו זה שטח אימונים של צה"ל. אבל בגדול, אם אנחנו הולכים אחורה, אז הבקעה הזאת ראתה הרבה ימים טובים, הרבה שיירות עברו כאן. תחשבו ששיירה שהולכת צפון דרום, נוח לה ללכת כאן, ולא לעלות מן הערבה לערד, מן הערבה לערד, וללכת על דרך ההר בבוץ בחורף. אז היא הולכת מכיוון לאורך המדבר, עוברת בבקעת אורקניה, יורדת ליריחו וחוצה את מעברות הירדן בכיוון הגלעד והבשן ומסופוטמיה, מה שאתם רוצים. עכשיו, איפה אנחנו רואים את זה? אנחנו לא יודעים מה היה פעם בשיירות, אנחנו לא יודעים מה היה גודל שלהם, אנחנו לא יודעים מה
מתי חמורים, מתי גמלים, כמה חמורים, כמה גמלים, ובוודאי אנחנו לא יודעים על מה הם נשאו. כמובן, השבת קראנו נכורות צורי ולות, אבל אנחנו לא יודעים. אז בואו נלך להסתכל קצת על הארכיאולוגיה, ואני גומר עוד דקה. יש כאן בטווח של קילומטרים בודדים, פה לאורך הבקעה, שלוש מצודות, לא מיצדים, מצודות ישראליות, ברזל 2, תקופת המלוכה. עכשיו, ברור שבתקופת המלוכה המלכים רצו, מלכי יהודה רצו, שילכו בשטח שלהם, ישלמו להם מיסים, לא יעלו לדרך המלך באדום מואב, אלא ישלמו, יעברו כאן. אז תחשבו על השיירה הענקית שמגיעה כאן עכשיו מדרום, מביאה מהערבה מטילי נחושת, צורי, לוט, בעצם השיירות היו נוסעות מוצרי צריכה, חומרי גלם, וגם מוצרי מטורות. וכל זה הולך צפונה. ובצפון שום החבר'ה לא חזרו עם כיסים מלאים, הם היו ממלאים את השיירה ומוכרים את הגמלים שלהם לסטייקים, הם היו מעמיסים. אז בגלעד מעמיסים את התבואה והולכים דרומה. עכשיו אתם רואים את הבסטות שיושבות פה על הדרך, אז הרועים כאן מחזיקים, יודעים בדיוק איפה בורות המים, וכאן אתה עובר עם השיירה, מקבל סטייקים, מקבל גזוז, משאיר קצת תבואה ומתקדם הלאה. אז היה פה מקום עשיר, פעיל, פורה. זהו, אנחנו מתקדמים מעלה גם. נכנסים לוואדי, והתחנה הבאה שלנו פחות או יותר תהיה המאגורות של הוואדי, מאגורות המים, לא ממגורות של תבואה, אלא מאגורות המים שבתוך הוואדי. תודה. רק דקה. בקרבה, בצמוד לקיר. שאם תסתכלו בצד שלו כאן, אתם תראו שיש לו איזשהו טיח על גבי שכבת אבן, ובואו אני אסביר מה יש כאן בעצם. למעשה בור מים נחפר באדמה, בסלע, כלפי מטה, עליו שמים אבן שנקראת חוליה, והוא מאסף מים מתעלות או מירוץ, וזה מה שנקרא בור מים, מתחתי. קדמוננו הגדילו לעשות, הם עשו לא בורות מים, אלא מאגורות מים. שימו לב להבדל, ממגורה זה תבואה וכולי, אוגרת מזון. מאגורה אוגרת מים. אז מה קורה פה? אתם רואים כאן מאגורת מים שנבנתה בתוך, נחצבה בתוך הסלע פה, נבנה קיר ששימש כחסם למים, וקיבלנו מלמעלה את האזור, את אפשרות המילוי. עכשיו, בואו לא ניכנס לנקודה הזאת, אנחנו נראה עוד מעט מאגורה, ואנחנו נבין את הסיפור יותר טוב. אבל למערכת הזאת היה איסוף מים מתעלות מלמעלה, מסכר שהיה על הוואדי הזה, והוא אסף את כל נגר המדרונות, את כל הגשם שירד אל תוך, ומילא את החלל הזה. עכשיו אני מציע, לא, הפתח לא היה פה, הפתח פרוץ. עכשיו תראו מה זה פריצה של גנבי עתיקות. אתם מכירים את מגילת הנחושת? אוקיי. אי שם בקולרן נמצאה מגילה, להבדיל מכל המגילות האחרות, היא לא עשויה מקלף, היא עשויה מנחושת. פח נחושת ארוך, שעליו כתובים חיופים. אני מבקש, אתה היית שם? לא. לא, אז אני גם לא יודע. כתוב חרות, חרוטים, תיאורי מקומות, וכמויות אדירות של זהב וכסף, בכל מיני מקומות, ויש לנו כל מיני אינדיאנה ג'ונסים שמחפשים את המקומות האלו. המגילה נחתכה בסכין שנועד לניתוחי מוח,
והפכה לפרוסות, והיא יושבת באמן, במוזיאון, ויש לנו אנשים אינדיאנה ג'ונסים, כמו קראו לו? רנדל ג'ונס, והיה גם טייס של אמריקן איירליינס, פן אמריקן, סליחה, פן אמריקן, שכל שנה בקיץ היה מגיע לפה, נכנס לבקעת אורקניה, הולך לגיבול אורקניה, יש שם ירידת מחילות שיורדות לעומק אדיר בזווית כזאת, זה המקום להיות ב-12 בלילה, אני אומר לכם, ככה בת שלי אומרת, והוא חפר, וחפר, ובאו עם החברים שלו הטייסים לחפור איתו, והוא חפר, ואז הוא הביא שהוא לא יכול לחפור, כי האבק והאי אפשר על החוט והאבק, ויש הורגים, אז הוא התקשר לרשות העתיקות ואמר, חבר'ה, אני כבר חופר כאן כמה וכמה שנים, מתחת אף שלכם, אז בואו תצטרפו אליי ותעשו מערכות יניקה והכל ולחפור, והם חפרו וחפרו וחפרו וחפרו, הגיעו לאיזה 90 מטר נדמה לי במחילה אחת, מבוי סתום, פחות או יותר שני מבואות וסתומים, יש שם כל מיני גרסאות מה, אבל אוצר ממגילת הנחושת לא מצאו. אז איפה אנחנו רואים את החפירות האלו? כל מי שיקח פנס ויכנס פה, אחרי שפרצו פה את הקיר, היה פה חלל עבודה, פה פתח עבודה, ואחרי זה סגרו אותו כדי לסיים את הבנייה של ואת הטיוח של האתר. מי שיכנס פנימה יראה בקיר הזה פשוט חציבות עם קונגו. ניסו להגיע לחלל נוסף שחשבו שקיים בצד הזה. זאת אומרת, החבר'ה חיפשו איפה יש פה עוד חלל שמכיל אוצרות של בית המקדש. Okay, המגילת הנחושת היא מבית שני. אז אתם, מי שיכנס יראה את החציבות לכיוון הזה. מי שמוצא 10% מהמתים לטיולים. כי לא, סליחה, 50% מהמתים לטיולים, בלעדינו לא הייתם מגיעים לפה בכלל. אוקיי. ומילה אחרונה, שכולם ייכנסו, יצאו. הצמח הזה יפגוש אותנו הרבה היום. קוראים לו אכילה הריחנית. אוקיי, אנחנו נראה אותו בוואדי. אכילה, הוא לא בגלל שהוא אח של לאה, אלא בגלל אכילס, הגיבור הטרויאני, הגיבור היווני, שהיה לו נקודת תורפה. באכילס? והוא השתמש בצמח הזה לרפות את פצעיהם של לוחמיו, ואכן הצמח הזה, האכילה הריחנית, משמשת לריפוי פצעים, ריפוי דלקות עיניים ושיפור מכאובי בטן, אבל לא הצלחתי למצוא בשום מקום תפריטים, אז אף אחד לא לשאול אותי מה מימו. משמש את הבדואים גם היום. מאפיינים אותו, הוא צומח בערוצים סליים במדבר. אני חוזר שוב, ערוצים סליים במדבר. הוא משפחת המורכבים והוא מפזר את הזרעים שלו באמצעות סחף בערוץ. עכשיו, לא סתם אני מבטיח לכם שאתם תראו אותו הרבה היום. ערוצים סליים במדבר. אוקיי? תכניסו לכם טוב לראש. יאללה, מי שגבר להיות בפנים, ולצורך העניין אני גם אבקש מהאנשים לקחת פנסים, אבל לא צריך, למעשה אפשר לראות הכל גם בלי. אתם עומדים על הרימה אדירה של קרטון. הסלע הזה נחצב מתוך הבור הענק הזה. זה השפוכת של החפירה הענקית. זו המאגורה הגדולה ביותר במדבר יהודה, גובה כ-7 מטרים, אבל אם תראו, בהמשך, תראו את החפירות כלפי מטה, גם הן חפירות שעוד, אז תבינו שמתחתיכם יש כ-3 מטרים של תוך חומר שכבר התמלא. 7 מטרים, 22 מטר לכל כיוון, 3 חללים, ומה שאני רוצה, איך היא התמלה? אז היא התמלה ממערכות מים שבהמשך אנחנו נפגוש אותם. השביל הזה שנלך עליו היה בעצם אמת מים שהתחילה באיזשהו סכר בוואדי ההוא.
וגם בוואדי הזה היה סכר שמילא את המערכת הזאת באיזושהי וריאציה מהכיוון הזה. ו... אנחנו עומדים על סכר, לא? אנחנו לא עומדים, אנחנו לא עומדים על סכירה, אמרתי, זה השפוכת. טכנית, הגן הזה לא מספיק, לא מספיק. לא, לא מספיק, אבל... צריך ממש זרימה, וזה נמצא מעל ערוץ הזרימה. תכלס, היה... זה לגבי המילוי. עכשיו, מה יחזיק את המים בפנים? מה יחזיק את המאגורה קודם כל? אתם רואים, הראינו מרחוק את ה... את הפלטות ואת ה... אתם רואים למעלה את הצור, את הצור של תצורת משש מעל הקרטון. למאגורה הזו יש גג של צור, וזה שמר שהיא לא תתמוטט. כל הדבר הזה מחזיק מעמד 1500 שנה, 2000 שנה, תכף אני אגיד מילה, ולא מתמוטט, כי יש לו גג של צור. נראה שיש יותר משרו, יש למעלה... יש הרבה שכבות, זה בא בלוחות. כן, של צור, אירועים. ולא רק, זאת אומרת, אתם תראו מבפנים גם את הפיח של המדורות, אבל גם את הצור ששומר על הגג פה. חכמינו, קדמוננו היו גאונים מבחינה הידראולית, ידעו איך לבנות, ידעו איך לאסוף מים, וידעו איך לשמור עליהם, כיוון שהקירות של המאגורה תויחו, ואתם תראו שכבת אבנים, עליה טיח גס, ועל זה עשו טיח מאוד, טיח הידראולי, שמרקו אותו היטב, כמעט כמו זכוכית, שמר שלא יהיה חלחול, והטיח הזה עמד ועומד באמות מים, שאנחנו רואים לפני 2000 שנה, עומד ללא סדקים, כל רעידות האדמה, כל התנועה הטקטונית, שום דבר, עומד ללא סדקים. פה זה נהרס ברבות השנים, כיוון שאנחנו רואים, הטיח כנראה היה רומי, וברבות השנים הוא נהרס, אז אנחנו יכולים לראות רק על העמודים, אתם תראו למעלה את הטיח הזה, ואולי למטה טיפה, את הטיח היפה, החלק. בית שני, תקופות קדומות, לקחו סיד, והוסיפו לו, פחם עץ, ואסור, זה הפך, זה גרם לכך שהוא יהיה אטום למים. בתקופות הביזנטיות כבר הוסיפו רסק של חרסים, אז הטיח כבר לא היה אפור, אלא היה אדום אצל הביזנטים. אז ביום חמישי אני אעסוק בזה הרבה יותר, אבל כשתיכנסו לפנימה, מי שעשה פה את הסקר, יוסף פטריך, אמר שמדובר בטיח רומי. אז אם כך אנחנו יכולים ללכת ולהגיד, רגע, מי חפר, מי קרא את המאגורה הזאת? אז יש מי שיגיד, הנזירים שנפגוש אותם היום פה במדבר בכמויות, אז מה הם עשו פה? אין כאן סיבה, זה לא הייתה דרך עולי הרגל. אז מי שנמצא כאן בתקופה הרומית, זה הדברים המסיביים שיש פה, זה המבצר שלנו באורקניה, הדרכים שהובילו פה את המלכים, החשמונאים, אל מעבר לים, לים המלח למחבר, והממלכה של הורדוס, שבהחלט יכלה להרשות לעצמה לחפור, לעשות מאגרים ענקיים כאלו לשעת חירום בתוך המדבר כדי להתקדם במתקפות. הביזנטים לא היה להם שום אינטרס לתקוף. להורדוס כן היה אינטרס לצאת מזרחה. אז תחשבו שהיה לו גם אינטרס להחזיק כאן מערכות כאלו בדרך מזרחה. אז אני אומר, אני לא יודע, אף אחד לא יודע, אבל אנחנו, אם נסתכל על ההיסטוריה אחורה, אנחנו יכולים, וגם על הטיח קצת, אנחנו יכולים בהחלט לחשוב בפנים מזרחה. יאללה, פנים האוטרופ. תודה, אני רואה שאתה פוחס. מה? לא, סליחה. צידנתי, סתם. זה בסדר שאני סתם בעמוד ענן. וואו.
איפה החפירות שלו? חפירות שלו. התפקיד שלך מה? מה זה? אני ארביץ לך, אני אטביע אותך אחרי שאני ארביץ לך, אני אתלה אותך על החבל. שלא ישמעו אותך. רגע, זה מוקלט? כן. לא מומלץ לנגוח. לא מאסף. חזי, מה עם את זה? לא מומלץ לנגוח. לא, אולי איש אין ממנו כלום, זה בסדר. אה, גורם מאסף. מערכת איסוף, שמורה, טובה, יפה, מתוחזקת היטב, והמים, כפי שתראו, הם מים, מים סלולים, טובים לשתייה, והאחרון סוגר את הבור. עכשיו שאלתי, מצאתי פה על הרצפה משהו, שהיה לו שימוש, שימוש, ולא סתם כדי לקשור את הדלי. את הדלי קשרו לחבל. אבל לפעמים אנחנו מכירים את זה מירושלים בכל מיני צורות של מנורות כאלו שיש להם קרסים מסביב. ולמה זה שימש? הולכת הרועה הצעירה או הילדה הקטנה ומשלשלת את הדלי לתוך את החבל ועם הדלי לתוך הבור, ואז הולך החבל אחר הדלי, נופל החבל פנימה, הילדה בוכה. מביאים את הקרסים הללו, משלשלים אותה פנימה, מעבירים ותופסים ודגים את הדלי. אז אולי זה לא שימש לזה, אבל אנחנו מכירים אביזרים כאלו ששימשו בבורות של פעם כדי להציל דליים. זה תופס את הדלי בתוך המים כך? אופס, בואי נתפוס אותך. אופ אופ, סליחה. להרים גם? כן, למה לא? להרים, דליה. טוב, דליה. דליה, דליה ודליה? כן, דליה. יפה, דלי תהיה דליה. תן לה מדליה. תן לה מדליה, בדיוק, יפה. אני רואה, חזי, איפה אני רואה? ממש אמר שסדרו. אמר שסדרו. אמר שסדרו, האמה מתוחזקת. ולכן זה מתמלא. אמה פה שבעצם מגיעה מאיזשהו סיכרון בוואדי ולוקחת את הערוץ הימני פה. חזי, תראה גם עוד דבר, גם משם סידרו משהו. סליחה, יפה. יש לנו פה תעלה נוספת שעושה דבר נוסף. תקשיבו, יש פה שתי שיטות לאיסוף מים. אחת מתבססת על גשם שיורד רחוק יותר. למה? שנכנס לתוך הוואדי, נאסף בוואדי, זה זורם ומגיע לסכר, והאמה מביאה אותו, האמה הנמוכה. אבל מה עושים עם גשם שיורד במדרונות, מה שנקרא נגר עילי? בונים לו תעלה שתסחור אותו ותכניס אותו ותתעל אותו אל בור השקיעה שנמצא כאן, שמכניס את המים אחרי השקעה של כל המשקע אל תוך בור המים. אז יש פה נגר עילי למעלה, ויש פה איסוף מהוואדי למטה. מי אמרת תחזק את כל הסיפור? בדואים. באיזה שנים? עכשיו מתחזקים. עכשיו את רואה בטון, את רואה פח, את רואה ברזל.
אבל מסתמה שההיסטוריה של המקום הזה, של הבור הזה, היא קדומה מאוד. ולא סתם עשו לי רחת פה. עושים פה פשוט לגדל מים. עוד מים. עודף מים. זה עודף מים, יכול להיות, כן. עודף מים. עודף מים יוצאים החוצה שלא יעשו פה את כל הבור הזה. לא, גם יכול להיות כדי שהאבות, אבות לא ייכנס נימה. איזה הם, עושים את המשקעים. לא, משקעים. בוא, פרינקאץ', תקרו בו שנייה, בואו נראה. מדרום, אל צפון, הדרך הזאת היא עוברת על המדף של הצור, שמפריד בין הקרטונים למטה לבין הצור של פצועת משש למעלה. בנקודה הזו אנחנו נמצאים בצומת שבילים. הדרך שמגיעה פה מלמעלה, יורדת מהמונטר, מגיעה על קו פרשת המים שמצפון לקדרון מירושלים, מגיעה אל המונטר ויורדת פה לכיוון בקעת אורקניה. הדרך הזאת מגיעה, קוראים לה דרך המנזרים, דרך שפה צפון דרום, דרך המנזרים, היא מגיעה מכיוון הקדרון, מכיוון המר סבא, והולכת כאשר ממנה גולשים דרכים אל מנזרי המדבר פה. המנזר של נחל סככה בצד הזה, המנזר שאליו אנחנו נלך, הירמיהו של ירמיהו, כאן למטה בוואדי, זה הקדרון, זה הקומרן פה מתחתנו, ומנזרים נוספים צפונה. היא בסופו של דבר הולכת לכיוון יריחו. במקומות כאלו, בצמתים מרכזיות, מאז ומעולם האדם נהג לסמן נקודות חשובות, נקודות טריטוריאליות. ואתם בעצם לא יושבים על סתם גלי אבנים. אתם יושבים על מבנים עגולים, קוראים להם טומולים, אלו מבני קבר. ותחשבו שמבחינה חינוכית פעם היינו לוקחים את הילדים ואומרים להם, אתם רואים את המבני, את הערימות הללו? כאן קבורים אבותיך, כאן הגבול של השבט שלנו. ויש פה אלמנט נורא נורא חשוב מבחינה חינוכית, אז אתם תסתכלו אחרי זה, כשתקומו, אתם תראו את הטומולים, את הקברים פה שאנחנו יושבים עליהם, העיגולים הללו של האבן. מדובר במבני קבר בני 5,000 שנה. מעבר לזה, כשתכירו את המדבר, אתם תראו איך שבצמתים חשובות אנחנו רואים, או במקומות ניסיים על קווי, על גבי קווי רכס, אנחנו רואים שדות קבורה. אז הבדואים זה שתי אבנים ועוד קברים חשובים. אבל זה מה שסימן את הגבולות, זה מה שסימן את העבר, זה מה שסימן לאנשים את העתיד שלהם. זהו זה, אנחנו מתקדמים עכשיו, עולים בסדר. קיבלתי עכשיו טלפון. הטלפון זה היה זאב, הוא צלם הבית של עמיתים לטיולים. זאב רוטקוף. דוקטור זאב רוטקוף. והוא התקשר אליי מהרכס שכאן מדרום לנו ממול. בדיוק מתחת לשמש. קוראים לו, כן, הרכס הגבוה הזה, קוראים לו קרן אל חג'ר. קרן אל חג'ר. קרן אל חג'ר, הוא נוסע, הוא הולך עכשיו עם שמעון, זה טיול שאנחנו עשינו וריאציה שלו בחנוכה שעבר. היה טיול מטיבי לכת קשה מאוד. הלכנו על דברים מאוד מעניינים בשטח, ועשינו, ועלינו לקרן. למעשה, בתרגום חופשי, קרן אל חג'ר זה קרן הסלע. הסיפור הוא על שבט בדואי שנמצא מקודש יחסית, שנמצא, שזה הנחלה שלו, ואבי אבותיו הגיע על גבי, רחוב על גבי סלע ממכה, והסלע נתקע בקרן, בצד הזה של הצד המערבי של הקרן, ואנחנו יכולים להראות לכם את הסלע שעליו הגיע אבי אבות המשפחה ממכה ישר לפה. אבל היה מזמין חילוץ. תחשבו, היה מחזיר אותו למכה. כן. עכשיו, קצת על השטח.
אנחנו צריכים להתחיל בחשמונאים. אז המצודה של המצודה הקרובה אלינו בבקעת טורקניה, תסתכלו על הנחל שיורד מכאן למטה, זהו נחל שחכה, הוא מתחבר לנחל של בקעת טורקניה. ימינה מנחל שחכה, בקצה הקו רכס כאן יש כיפה, הכיפה האחרונה בקו הרכס שמתחתנו מדרום להשכחה, זוהי מצודת אורקניה, מצודה חשמונאית, מצודה שבנה יוחנן אורקינוס וההמשך היה אלכסנדר ינאי. אני אכוון עוד פעם, תסתכלו, יש לנו כאן חיבוק, אתם רואים חיבוק, כן? החיבוק עומד בדיוק בכיוון של הוואדי כאן למטה. החיבוק רואה את הוואדי. החיבוק מתחבר לוואדי. פה מתחתי נחל שחכה. הערוץ הגדול שיורד פה למטה. פשוט תחשבו למטה. אוקיי. מימין לו, דרומה, יש קו גבעות. הגבעה האחרונה, חומה, היא טורקניה. יושבת על הבקעה, מעל הבקעה, שקוראים לבקעה טורקניה. אבל לא רואים את השרידים מכאן. לא רואים את השרידים מכאן, יש שם שרידים מאוד מרשימים, זה עוד טיול שעשינו. יש שם מערכת מים מדהימה שמגיעה לשם עם גשר מדהים. מה זה ה... אם אנחנו... מה? גם פה כיפה. יש גם פה כיפה. פה משהו. אוקיי, אני לא אכנס כאן לג'בלאות ולמתקני אימונים של צה"ל ולמתקן טיהור שפכים שנמצא למטה בנחל קדרון. והדבר החתוך הזה מולד. ו... קרוב כאילו, שולחן, שולחן. עזבו את הערים פה, אני לא אכנס פה לפינות, אני רק יכול להגיד שאחרי הרכס היותר מרוחק נמצא ים המלח. מצוק העתיקים בים המלח. רגע, איפה הכביש שבכדור כאן? הכביש נמצא בתוך העמק. אתם רואים את הבסיס שאליו מועדות רגלינו שמה, ואנחנו נחזור לתוך הבקעה ודרך הוואדי ונחזור ונגיע לבסיס. בואו נחזור חזרה למה שיש מעלינו, אנחנו רואים את יריחו שם, מצפה יריחו, אולי את האנטנה, אבל לא רואים. כפר אדומים, נופי פרת. מתחת רואים את מישור אדומים, את אזור התעשייה, ובתוכו נמצא מנזר שתכף אני אזכיר אותו. טימיוס. המנזר של אבטימיוס. אנחנו ממשיכים מערבה ומגיעים, רצים על כל הדברים האחרים, על מעלה אדומים, ומגיעים לירושלים. אל הרכס של הר הצופים, ואנחנו רואים עליו שלושה מגדלים. תתחילו בשני בניינים של הגבעה הצרפתית. אוקיי, בכיוון, תרים את היד, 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 תרים את היד. יד ימין. יד ימין, לא, יד ימין. הימין השני. תרים גבוה, נו. מה זה? יונתן. אי אפשר עליך, יאללה. אוקיי, יש לנו את שני המגדלים של הגבעה הצרפתית, ואז אנחנו מתחילים לעלות על הרכס המיוער של הר הזיתים. יש שם איזה מגדל. והר הצופים והר הזיתים. מגדל ראשון, אוניברסיטה. מגדל שני, אוגוסטה ויקטוריה, מגדל שלישי, כנסיית העלייה הרוסית. זה המקום הכי מעניין בירושלים, אפילו הייתי אומר. המטיבים לראות, יוכלו לראות כבר לתוך העיר העתיקה, אפילו מאחורי זה, שמאלה, ושם נמצא היה המקדש, תכף זה יתחבר לנושא, ואז נרוץ, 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 נרוץ את עובדיה. לא נוכל לראות את המרסבה שנמצא מתחתנו בתוך הנחל. עברנו את קידר, שזה היישוב היישוב הקרוב אלינו, ועברנו פה את החווה שנמצאת כאן מתחתנו. מי בת שירות בחווה הזאת? מי בת שירות בחווה הזאת? הגיע והלכה, אוקיי. אני צילמתי אותו פעם. אוקיי, אז יש לנו כאן חווה. נופי קדר, חווה צון קדר, עושים שם חתונות.
ואנחנו ממשיכים ומזהים בסיום כאן את הארודיון מדרום לעובדיה. אוקיי? ועכשיו אנחנו עוברים לשאלה האם הזזל הוא כאן. אז כדי להתחבר לסיפור אנחנו חוזרים לבית המקדש שלנו שם, ובעיצומו של יום כיפורים עומד הכהן הגדול, שם את שתי ידיו על שני שעירים. אבל לא רואים פה שעירי עיזים, כן? שעירים זה הזכר של העז, ועושה גורל, מטיל גורל, אחד הולך להיות מוקרב במקדש ואחד לעזאזל, והשני ילך לעזאזל, וככה אומרת לנו התורה. ושמח אהרון את שתי ידיו על ראש השעיר החי והתוודה עליו את כל עוונות בני ישראל ואת כל פשעיהם. אני קורא מויקרא פרק תדבר, לכל חטאותם, ונתן אותם על ראש השעיר, ושילח ביד איש, איש איתי המדברה, ונשא השעיר עליו את כל עוונותם אל ארץ גזרה, ושילח את השעיר במדבר. למעשה אמרתי שאחד הקורבנות עולה לקורבן במקדש, והשני מובל על ידי איש שסוחב אותו והולך איתו לשם למדבר. אז גם כשהיה שילה היה מדבר ליד שילה, וגם כשהיה מדבר היה הר הבית בירושלים היה מדבר. זאת אומרת, מסקנה, המקדש השלישי לא יכול לקום בתל אביב. עכשיו, מה היה מתרחש? במשנה, שבעצם גם ראו וידעו איפה זה ולאן לקחו את זה, אלא הייתה סעיר, אז מדברים על הצוק, צוק שהוא פסגת הזזל, הזזל. ממנו היו מגלגלים את הסעיר. אז נכון, למי שמחפש במפות, אחלה מקום, אתם רואים, אפשר לגלגל אותו מכאן, לצד המזרחי, ולא היה מגיע עד חצי הער. לחצי הער, עד שנעשה איברים איברים. מתאים לנו? מתאים לנו. לא מתאים. לא יודע. לא מתאים. אז בואו נתאר את זה, איך זה הולך. לא. תחשבו באמת, היה, האיש האיטי היה צריך להיות מתקליסט, והסעיר היה צריך להיות גם כן מתקליסט. ותחשוב, הוא בצום גם כן, אל תשכח. הוא בצום. ורבותינו מספרים על הדרך הזאת. מיקירי ירושלים היו מלווים אותו עד הסוכה הראשונה. 10 סוכות מירושלים והצוק. על כל סוכה היו אומרים לו, הרי לו, הרי מזון והרי מים. אולי אוכל, אולי שותה. ואז הוא מגיע, חולק לשון של זהורית, חציו קשר, היה לה לשון אדומה, חציו קשר בסלע וחציו קשר בין שתי קרניו, ודחפו לאחוריו, כמובן את השעיר, מתגלגל ויורד, וכל מה שסיפרתי. וכל זה אחרי עם כיפור. ונותנים מרחק. עכשיו הכל בעיצומו של יום, תחשבו שבאותו זמן יש לנו לשון פה, לשון גם בתוך המקדש, והכל מתנהל באופן שעד אחרי הצהריים אנחנו צריכים לדעת הלשון הלבינה או הלשון לא הלבינה. זה לא מרחק, נכון. אנחנו נמצאים על קו הרכס שמצפון לקדרון שמגיע מירושלים עד לכאן. אבל אם תשאלו, יותר סביר שהצוק היה איפשהו יותר קרוב לעובדיה, לתקוע, או לאזורים האלו. מי שעוסק בגיאוגרפיה היסטורית על מפות, מאוד קל לו לסמן נקודות. אתם הרגשתם היום, איך עליתם עד לפה, אתם מבינים שכנראה זה לא היה הזזל המקראי. אז לעזאזל, מה כן היה פה? מי היה זה שזיהה? לא הגיע מאיפה שאנחנו הגענו. איפה בא הזיהוי הזה? אוקיי, אני שוב אומר, זה זיהויים נוצריים, יש לזה שהם, זה כתוב אצל הרבה גיאוגרפים היסטוריים וחוקרי תנ"ך, אבל זה התגלגל, זה לא משהו שהוא אמיתי. אתם עומדים על גבי מתחם הרוס
שאחריתו הייתה אנטנה של צהל פה וכל מיני מתקנים, אבל אני הולך למטה מתחת לאדמה. אז מתחת לאדמה, כשעליתם, ראיתם שעליתם על איזה חומה כפולה, ולמעשה אם תבחנו את הדברים, יש פה מתחם של כ-65 מטרים מרובעים, 65 על 60, ומתחתיו, אם זיהיתם, קיימים פה בורות מים קדומים. המדובר פה במנזר מהתקופה הביזנטית, ולפני שאני אדבר על המנזר, בואו בעצם נספר על התקופה הביזנטית בקצר. הסיפור מתחיל בקונסטנטינוס שלוקח על עצמו את המחליט שדת האימפריה תהיה נצרות, הופך את קונסטנטינופול, מה שהיה ביזנס, לקונסטנטינופול, הופך אותה לעיר נוצרית, ושולח את אמא שלו לירושלים, והיא מזהה מקומות נוצריים ואיפה נמצא, איפה הם מצאו את הצלב וכו' וכו' וכו', ובונה כנסיות ומפתחים תהליך שבעצם קונסטנטינופול היא בירת האימפריה וירושלים היא הבירה הדתית של האימפריה. עלייה לרגל כמו שהייתה בבית שני, תחשבו על זה, אולי אפילו יותר גדולה, אני לא יודע. תנועת נזירות מדברית ענקית, ובעצם זה קורה במאה הרביעית. במאה החמישית יש לנו שוב משהו במשפחת הקיסר. הקיסרית כנראה רבה עם בעלה ועלתה לבי ברכה לירושלים, קוראים לה אודוקיה, והיא בונה, היא בונה מנזרים, היא בונה את החומה הדרומית של ירושלים, היא בונה בתי תמחו, היא בונה ובונה, ובמקבילה נמצא במדבר מי שמנהיג פה את כל הנזירות, אבטימיוס. אבטימיוס החבר שלנו, המרכז שלו נמצא פה במנזר ליד ה-D-City. את כל הריהוט הוא הביא מ-D-City. והאודוקיה רוצה לפגוש אותו, הוא אומר לה לא, היא זקן, לא רוצה לפגוש, הוא לא פוגש נשים. והאודוקיה מתחננת, ואז היא בונה פה על פסגת ההר הגבוה ביותר במדבר יהודה, 524 מטר, כן, פה היא בונה מגדל. עכשיו לא ברור לי ממקום הקורות, זה לכבודו של אבטימיוס. מהצד השני זה באמת להגיד לו, תשמע, בוא תפגוש אותי במגדל. ומהצד השלישי זה באמת להוציא לו את העיניים, אולי להגיד לו, אני לא רוצה לעשות פה תנועה מגונה, הנה לך, אני מעליך. אז זה קורה במאה החמישית, אמצע המאה החמישית, באודוקיה. ובמאה השישית, 50 שנה אחר כך, מנהיג את הנזירות במדבר יהודה איש בשם סבא. סבא הקדוש היה, לא יודע, אני יכול להגיד סבא הקדוש, אבל סבא היה קדוש נוצרי, איש רב פעלים, בנאי גדול, שעלה, הגיע פה לפסטין הזה, ובנה עליו מנזר ענק. מנזר שבנוי עם חומה מסביב, היו כאן מבנים גדולים, היו כאן מערכות מים למטה. עכשיו, תבינו, אתם רואים כאן רק בור מים אחד. אחד הטיולים הקודמים שלנו היה למנזר שנמצא בכיוון תקוע. והמדהים הוא שבחפירות, כל החפירות לא מצאו את מערכת המים הענקית שנמצאת מתחתיו. ענקית. זאת אומרת, מבנה הרבה יותר גדול משפעמיים ושלוש הבור שראיתם היום. זאת אומרת שמתחתנו, תחשבו, נמצאת מערכת מים ענקית גם כן. היא לא שהיא לא... אני אומר לך, כי השיטה הייתה שכדי לבנות היית חוצב סלע
ויוצר בור מים ענק, ואז גם היה לך מאגר מים, וגם היה לך אבנים לבנייה למעלה. בונים את בור מים במקום הכי גבוה, בראש ההר? מה שקורה, שיש לך מתחם גדול, יש לך חצרות, ויש לך גגות, ויש לך מאיפה לאסוף, ואז אתה בעצם יכול למלות לא מעט. זה נכון, את צודקת, אני מאמין שהבורות כאן לא היו ענקיים, כי אין לך פוטנציאל מילוי גדול, אבל את רוצה להראות לנו במה הכנסייה הייתה מרוצפת? אז אתם רואים, יש כאן אבני פסיפס, ביזנטיות, אוסף, לא קטן, שבקלות על הרצפה כאן, מה עוד מצאו כאן? מצאו כאן שיש של צורת של כנסייה, שיש יכול להיות של מזבחות, שיש, וכמובן רעפים ששימשו לקירוי הכנסייה. סבא בנה שרשרת של מנזרים, המנזר הזה נקרא אסקולריוס, על שם מי ש... עמד בראשו במשך 35 שנים, אסקולריוס, יואן אסקולריוס, וסבס בנה את המנזר שבו הוא קבור במר סבא, הוא בנה את המנזר הזה, הוא בנה את המנזר שאליו נגיע. כשנגיע למנזר שלנו בירמיהו, שגם הוא ראש המנזר, אנחנו נדבר על מושג שנקרא לאורה, שביל, ואתם תראו את זה בעיניים. אבל המנזר פה היה מנזר בטיפוס אחר, קוראים לזה קוינוביון. קוינוביון זה מנזר שיתופי. קוינוס ביוונית זה ביחד, ביו זה חיים, אז חיים ביחד. אז הם חיו כאן, הכל התנהל ביחד. יכול לחזור על השם? קוינוביון. אז קולריוס. התואר קוינוביון... מנזר שיתופי שחי כמו קיבוץ. אוכלים ביחד, מתפעלים ביחד, חיים ביחד, ויש לו חומה מסביב, והוא פשוט קיבוץ. מה שאנחנו עושים עכשיו, אנחנו עוברים מהמוד של... וואלה, איך אנשים פה שפוכים, מה שפוכים? לא, מה שפוכים. ממש לא. טוב, אנחנו עוברים לשעה שתף שטונדה, ואחרי, והטיור בפנים, תסתכלו, אדום, הטיח אדום, טיח שיש בו חרסים קדושים, מאוד אופייני לתקופה הביזנטית. להבדיל מהטיח שדיברתי עליו בתקופות של רומיות, שהיה טיח אפור כתוצאה מערבוב של אפר. אורגני. לפני זה היה טיח לבן יותר, כי הוא היה רק על בסיס של הסיד עם חומרים, חומרי מילות שונים, חומרי אגרגטים שונים, כמו חול נחלים ואבנים וחצץ עדין. הטיח ממש נשאר עם הטיוח שלו, תסתכלו, ממש חלק, יפה. שמר על מצבו 1500 שנה. טיח הידראולי. מה הקשר להידראולי? הגענו למקום קסום
במקום הקסום הזה בחר סבא להגיע ברגל בגיל 92, שנה לפני מותו, ולהקים כאן לאורה נוספת. אז תחשבו כמה היה לכם קשה לרדת, אז גם אם הוא בעל חמור זה היה לו פשוט להגיע לכאן. וכאן הוא בנה את הלאורה, שתכף אני אסביר מה זה, של שנקראת על שם מי שעמד בראש המנזר, ירמיהו. אז זו לאורה, הלאורה של ירמיהו. ולמעשה, כדי להבין מה זה לאורה, היינו בקוינוביון למעלה במונטר. הקוינוביון, כמו שאמרתי, הוא קיבוץ מוקף, חומה, מסודר, מנזר, שהכל מתנהל בתוכו. מאידך בלאורה הייתה חשיבה, קונספט לגמרי אחר. הלאורה הייתה בנויה מגרעין הלאורה, שכמו שאתם רואים מולכם, רק היה כאן איזה ניסיון חפירה, אבל בסך הכל יש פה את המאגר מים, אתם רואים אותו בנוי שם, ועל המדרגה של הבן דוד שלי, איפה שהוא הולך עכשיו, היה גרעין המנזר, הייתה שם הכנסייה, מצאו שם חלקי מזבח ושיש, חלקי רעפים, מספיק נתונים כדי להגיד כאן היה גרעין המנזר. עכשיו, לאורה, על המדרגה. לאורה פירושו שביל. ולמעשה, סוג המנזר הזה היה בנוי על כך, על שביל. השביל מתנהל מאיפה שראינו את הכוכים, דרך גרעין הלאורה, ואתם יכולים לראות אותו שם לאורך המצוק, מתקדם הלאה, ויורד בקצה למטה, אנחנו נרד במתלול שלו, יש שם סרפנטינות ממול, מי שיצליח לזהות. מה זה? יש שם ירידה יפה בת 1500 שנה שבה אנחנו נרד. איך התנהלה לאורה? הנזירים התבודדו במשך כל השבוע בתאים שלהם, והראיתי לכם את התאים, ובשבת הם היו מתכנסים לכאן, לגרעין המנזר, שבת ראשון, מתפללים ביחד, אוכלים ביחד, ואחרי השבת הם היו חוזרים לתאיהם, להתבודדות, לתפילה ולפעילות נורמלית שהגדירו אותה, יזהר הירשפלד הגדירו אותה, כליאת סלים וכולי, על סמך כמובן כתבים שונים, אבל אני מאמין שקצת קשה לקלוע סלים משך שבוע שלם, כל שבוע משך השנה. היה וי-פיי או לא היה וי-פיי? היה גם וי-פיי פה, חבר'ה. אני רק רוצה להגיד לכם, תחשבו על אופי הבנייה, כמה הקנאות הדתית, הדבקות הדתית, מצליחה לבנות בכל מקום, דברים מרשימים, מדהימים, ורק תסתכלו על השיעריים, השריד של המאגר מים, כדי לקבל מימד על איך אנשים, מה הנזירים האלו עשו לפני 1500 שנה, ואנחנו ממשיכים בפיצול. החלוקה היא כזאת. יש פה שביל שעולה בכיוון הזה, תופסים אותו בפינה, אתה תוביל את כל הכוח. איפה הפינה? למטה בחיבור של הוואדי, תעלה, תחפש את השביל. עולים מלמעלה למעלה? תעלה למעלה, כן. בשיא הגובה לעלות? לא, בשיא הגובה, עולים פה ומתחברים על השביל והולכים עליו. כאשר הוא יגיע, הוא יהיה כל הזמן ככה מולנו, יורד לדרך אפר. ואז תמצא את עצמך, בדיוק רואה אותנו ממול. לא יורדים כמו שאמרנו. אגב, אני לא ציינתי, כשאני הסתובבתי פה, עליתי כאן למעלה לרכס, בכל מנזר כזה היה איזשהו מגדל ששימש בתפקיד של הגנה, של שמירה. הוא היה לו תקשורת גם, הוא היה רואה את הלאורה, הוא היה גם רואה את השטח, והיה גם רואה מנזר, מגדל במנזר אחר, באופן שאפשר היה לקבל איתות מתאים ולשמור על האנשים שחיו פה. אז אנחנו מדברים על מגדל שנמצא בדיוק מתחת לשמש למעלה.
במה נשאר? לא חיו פה הרבה אנשים. מה נשאר ממנו היום? מה נשאר ממנו? חורבות. חורבות. איזה, צריך בסוף לרדת לתוך הנחל? כן. וזה דרך אפר, יש שם דרך אפר. מול הסרפנטינות? לא, לא, לא. רגע, מה זה קורה? כל החבר'ה האלה? רגע, ולאן הקבוצה השנייה הולכת? עכשיו, כל מי שהולך איתי, הולך על בסיס השביל הקשה הזה. מצוקי, לא מאוד, אבל מצוקי, זהו, זה התוכנית. אז מי שילך איתי, ילך על בסיס המצוק פה. יש מה לראות שם או ש... לא כל כך, לא כל כך בעייתי. זאת אומרת, זה לא הליכה בעייתית. בסדר? יש מה לראות, יש מה ליהנות. אי אפשר לראות. הולכים ככה. נו, נראה, זה תקנת החלטה. תראי, הם מתעזבים, את לא רואה שמונים ככה. יאללה, יאללה, סי. אני ראשונה? כן, אתה ראשונה פעם.